עושה סחרחורת ולבן עושה לירה ורגל תרנגולת מוררת בבחילה אני נמנע מלכל דברים שיש בהם מן הנזק וזה כולל עוגות מרים, ביצים, זיתים ושסק לא נוגע בכוסות שלא רחצו אותן וצלחות דביקות שלא ניקבו אותן ניזהר מאוד וישנה סיבה לי כי בכל מקום בלי ניקיון יש חיידק פוטנציאלי גלידה מצננת וצ'ונט עושה ורידים והבטן מתנוונת כשסנדוויץ' לא עשים חיידקים נמצאים על העצים ובשמיים אני כמעט ולא נושם ולא נכנס למים לעולם לא מפהק בפה פתוח עד שלא בודק את כיוון הרוח נזהר באופן מדיקלי לחיות עד 130 פחות מזה לא בא לי פשוט תחיה לנצח